קשר העניין? עמוד. עמוד. נהדר, עמית, לצלם את זה. עצור! נתן הוא בורח בריצה. לא באת בורח, עצור, עצור, עצור! שכב, אתה לא זז. עצור, סובב. סובב. לך לאופנועים, לך לאופנועים, לך לאופנועים, אני איתו, לך. לך לאופנועים אמרתי. לך אליהם, אני איתו. עמית, תן לנו. לך לאופנועים. אל תזוז. אל תזוז. זוזי אחורה. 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 זוזי. היי. היי! זהו. מה אתה עושה? זוז. יד שנייה, יד שנייה. בסדר, שחרר אבל. יד שנייה. אחורה. זוזי אחורה. זוזי אחורה. תביא יד שנייה. תביא יד שנייה מהר. אין בעיה. קדימה, יד שנייה. בסדר, שחרר אבל. צורך בנוכחות שלנו. אבל מה זה? מה ההתנהגות הזאת? תירגע. אני רגוע, מה אתה עושה אבל? בסדר, מה אתה עושה? פה פוטו, פה פוטו. פה פוטו פנימה, איפה האופנוע? שמה. חכה רגע. פנימה. לך תראה את האופנועים שם. האופנועים, לך. מה הסרט אבל? מה הסרט? מה ההתנהגות הזאת? סתום את הפה. בסדר, אין בעיה. אתם רוצים פה ליד כולם שיצלמו אתכם? שתראו שאתם מכים? סתום את הפה. שתראו שאתם מכים? אני לא מתנגד. שב בפנים. זה לא עניין של התנגדות. שב בפנים. זה לא עניין של התנגדות. אתה זה עניין עצור. של התנהגות. שב בפנים. אתם לא גברים. שב בפנים אתה כבר. לא כפה. שב בפנים. שיצלמו אותך, צלמו. שב בפנים. צלמו. שב. צלמו אותך, זבל, יא מניאק. כנס בפנים. כן. צלמו אתכם. תראו שאתם מרביצים. תתבשו לכם, בתחנה הזאת תתבשו. לכי אחורה. אופיית. שלך את זה כך. זה הפנטית שלי. האופנוע שם שלא יקרו אותו. חוצי מישראל, תחזרו לקחת את הקטנוע, אני פה. אני פה, הולך גם לתחנה, ישראל, סע צמוד לנתן, צמוד אליו, תשאיר שם את האופנוע, אני בא לקחת אותך בהרכבה לפה, לקחת את הקטנוע. קשר העניין? עמוד. עמוד. נהדר, עמית, לצלם את זה. עצור! נתן הוא בורח בריצה. לא באת בורח, עצור, עצור, עצור! שכב, אתה לא זז. עצור, סובב. סובב. לך לאופנועים, לך לאופנועים, לך לאופנועים, אני איתו, לך. לך לאופנועים אמרתי, לך. לך אליהם, אני איתו. עמית, תן לנו. לך לאופנועים. אל תזוז. בסדר, שגנין תנגד אבל. אל תזוז. זוזי אחורה. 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 זוזי. היי. היי! זהו. מה אתה עושה? זוז. יד שנייה, יד שנייה. בסדר, שחרר אבל. יד שנייה. זוזי אחורה. זוזי אחורה. זוזי אחורה. תביא יד שנייה. תביא יד שנייה מהר. אין בעיה. קדימה, יד שנייה. בסדר, שחרר אבל. צורך בנוכחות שלנו. אבל מה זה? מה ההתנהגות הזאת? תירגע. אני רגוע, מה אתה עושה אבל? בסדר, מה אתה עושה? פה פוטו, פה פוטו. פה פוטו פנימה, איפה האופנוע? שמה. חכה רגע. פנימה. לך תראה את האופנועים שם. האופנועים, לך. מה הסרט אבל? מה הסרט? מה ההתנהגות הזאת? סתום את הפה. בסדר, אין בעיה. אתם רוצים פה ליד כולם שיצלמו אתכם? שתראו שאתם מכים? סתום את הפה. שתראו שאתם מכים? אני לא מתנגד. שב זה בפנים. לא עניין של התנגדות. שב בפנים. זה לא עניין של התנגדות. אתה זה עניין עצור. של התנהגות. שב בפנים. אתם לא גברים. שב בפנים אתה כבר. לא כפה. שב בפנים. שיצלמו אותך, צלמו. שב בפנים. צלמו. שב. צלמו אותך, זבל, יא מניאק. כנס בפנים. מה אתה אומר? כן.
תצלמו אתכם, תראו שאתם מרביצים. תתביישו לכם, בתחנה הזאת תתביישו. לכי אחורה. עוף יד. שלך זה כך. יפתי את שלי. האופנוע שם של האיחוד. חוצי מישראל, תחזרו לקחת את הקטנוע, אני פה בשניים. ישראל, סע צמוד לנתן, צמוד אליו, תשאיר שם את האופנוע, אני בא לקחת אותך בהרכבה לפה, לקחת את הקטנוע.